אהלן חברים, סרטון ממש קצרצר על איך אני עובד עם פרימייר ואפטר אפקטס. הרבה מכם שאלו רגע את התהליך עבודה, כי לא נוח להם לבחור את הקטעים שהם רוצים לקחת לאפטר, לעשות עכבר ימני ולעשות ריפלייס עם אפטר אפקטס קומפוזישן. ואני מבין את זה. אני 5 שנים לא עובד ככה, כי זה פשוט פחות נוח. אני אראה לכם עכשיו את השיטה שאני עובד איתה כבר 5 שנים ונטולת טעויות. בוא נגיד ככה. לא נטולה, כי תמיד יש בעיות ודברים כאלה שהאפטר והפרימייר מפילים עלינו, אבל זו הדרך שאני עובד איתה כבר 5 שנים, ויש בה הכי פחות בעיות, בוא נגיד ככה. בין המעברים, בין התוכנות. אז אנחנו פה, זה סרטון גמור, בסדר? יש לנו פה כמה שכבות. אני עכשיו רגע ארוקן אותו ואראה לכם בדיוק מה אני עושה באפטר ומה אני עושה בפרימייר. סבבה. אז זה סרטון בעצם שערכתי. בסדר? זה היה חומר גלם, סרטון כזה שהיא הולכת ומדברת, דברים כאלה. עשיתי פה קאטים, עשיתי פה מצביע, וזה בעצם הסרטון החתוך שלנו. זה הכל. זה השלב הראשון שאני עושה בפרימייר. לאחר מכן אני מביא כתוביות, בסדר? מתמלל בפרימייר, שם שפה מין ווטרמרק כזה של החברה, ושם כתוביות כמובן וזה. יופי. אז את החלק הזה של פרימייר סיימנו. בעצם קאטים, תמלול וצבע. עכשיו, אני רוצה להוסיף אפקטים. בסדר? יש לי פה דבר כזה, ואני רוצה להוסיף לה פה קריינות וטקסטים קופצים ודברים כאלה. עכשיו, אני לא בוחר את הכל, עכבר ימני ו-Replace with After Effects Composition. מה שאני עושה זה בעצם מרנדר ומייצא את הסרטון עם הקאטים, עם התיקוני צביעה, ובלי הכותרות. למה בלי הכותרות? כי כשאני רוצה לעשות זומים בתוך After Effects, אני לא רוצה את הכותרות, כי אם אני אעשה זום עם הכותרות, אז כל הסרטון עם הכותרת יעשה בזום, ואני לא רוצה את זה. אז אני מסתיר את הכותרות, אני מסתיר את כל הדברים שאני לא רוצה בעצם, יש לי פה סרטון חתוך לגמרי עם תיקוני צבע וזה הכל. מרנדר את זה, אני מייצא את זה, עכשיו אנחנו נלך פה לתיקייה שהצאתי את זה כבר, ואני פה סרטון 10 לאפטר. ואם אנחנו נראה אותו רגע, אתם תראו שזה נטו הסרטון החתוך עם התיקוני צבע, עם כל הדברים שעשיתי, וזה הכל. עכשיו אנחנו בעצם נפתח קובץ אפטר, יש לי כבר את הקובץ של הסרטון 10, קובץ חדש לגמרי, בסדר? אני פותח את אדובי אפטר אפקטס, פרויקט חדש ושומר אותו. אני לא מקשר אותו מהפרימייר לאפטר. עכשיו בתוך הקובץ הזה, אני בעצם מייבא את סרטון 10 שלי לאפטר, בסדר? את הקובץ הזה שהוא רק חתוך ותיקוני צבע, ופותח קומפוזיציה, בסדר? וזה הסרטון הזה בעצם, ובסוף רציתי להוסיף את הכתוביות האלה שקופצות ומופיעות, ואז הנה הטקסט שלנו, וכל מיני אפקטים שרציתי להוסיף. עכשיו שסיימתי עם האפטר, מה שאני עושה זה בעצם מקשר את האפטר אפקטס לפרימייר שלי. איך אני עושה את זה? חוזר חזרה לפרימייר, ומה שאני עושה זה גורר את הקובץ אפטר שלי לתוך הפרימייר. בסדר? זה דיינמיק לינק לכל דבר. פשוט זה הרבה יותר נוח לגרור את הקובץ פשוט. אז יש לי פה את סרטון 10, בוחר את הקומפוזיציה שאני רוצה, אם היה פה קומפוזיציה אחרת אז הייתי בוחר קומפוזיציה אחרת, וברגע שבחרתי אותה, יש לי אותה פה בעצם כשכבה, ואני יכול לגרור אותה לתוך הסרטון שלי. אז בדרך כלל אני מוריד את הסאונד, כי זה לא מעניין, כי יש לי את הסאונד פה בפרימייר. ועכשיו יש לי פה שכבה בעצם, שהיא האפטר אפקטס, האפקטים שלי. אני יכול לכבות אותה, אני יכול להדליק אותה, אני יכול לעשות אותה מה שאני רוצה. היא לא משפיעה לי על הסאונד, היא לא משפיעה לי על מה שעשיתי בפרימייר, אני מחזיר כמובן את הכתוביות הסטטיות, אני מבטל את ההסתרה שלהם, ויש לי פה בעצם סרטון שהוא גמור, אני רק עכשיו מוסיף קריינות, ואני מוסיף את הסאונד אפקטס, ואני מוסיף את המוזיקה, וזה בדיוק מה שעשיתי עכשיו בפרימייר, אחרי שהוספתי את האפטר, כי אני מוסיף את נגיד סאונדים של פופים, נגיד לכתוביות שהן קופצות, אני מוסיף אחר כך, כי יש לי את האפקטים עכשיו, אני יודע בדיוק איזה סאונד אפקטס להוסיף לכל זה, הוספתי פה את המוזיקות, הוספתי קריינות שלי. פרט נוסף שבזמן העריכה ראיתי שפספסתי להגיד, שהוא מאוד חשוב, זה שבגלל שאנחנו מקשרים את האפטר אפקטס לפרימייר, נגיד הלקוח עכשיו רוצה את המילה שומעים בצבע כחול, זה יכול פשוט לשנות את הצבע של הטקסט באפטר אפקטס, לעשות סייף, נחזור לפרימייר, זה משתנה. אז גם שינויים עכשיו וגם תיקונים של הלקוח, זה פשוט חוסך לנו הרבה מאוד זמן, כי יש לנו פה את השכבה של האפטר אפקטס שהיא מקושרת ישירות לפרימייר, ואנחנו לא צריכים לחשוב יותר מדי. וזהו בעצם, ומפה אני מייצא את הסרטון הזה כסרטון שלם. חברים, זו הדרך שלי, מקווה שהיא הייתה מובנת. אם יש לכם שאלות, אנחנו כמובן זמינים בדיסקורד, תנו בראש.